סייעתא דשמיא. בעזר השם יתברך, אנחנו מתקדמים במאמר נקודת האמת, פרק ב', חלק א'. כמובן, אנחנו בספר מדרגת האדם, האדמו"ר הקדוש, סבא קדישא יוסף יוזל הורוויץ. בסדר? זכר צדיק וקדוש לברכה. אז דיברנו בפרק א', אמר לנו הרב, שיש להתבונן, כשאדם מחפש להגיע לשלמות, איך מתקדמים, איך מתעלים בעבודת השם, אדם צריך לשים לב לארבע נקודות. אם השכל מחייבות האדם, שאדם ששואל, הוא אומר, שובו אליי, ואשוב עליכם, ומה אנחנו צריכים לשאול, במה נשוב? מה זאת השאלה הזאת, במה נשוב? כשאנחנו שואלים במה נשוב, אנחנו צריכים לשים לב לארבע נקודות. נקודה אחת דיברנו עליה, בפרק א', שאדם צריך לקבל את הבירור, והרגשת הסתירה בחייו, לחפש את האמת, זהו. עכשיו אנחנו נמצאים בחלק השני, מלחמת הקיום. זה פרק ב', בעזרת השם, סייעתא דשמיא. העיקר וההערה השנייה המחייבת האדם, רק שנייה, פה משהו פה, אתה מסתדר, כן. וההערה השנייה המחייבת האדם להיות דורש ומבקש במה נשוב. מה מחייב את האדם לחפש ולשאול, ריבונו של עולם, איך אני מתקרב אליך, איך אני חוזר בתשובה. אז מה הנושא השני? היא מלחמת הקיום. וכאן אנחנו נכנסים כאן, מכניס אותנו לסבא לקטע מתוך איגרת של הגאון רבי ישראל סלנטר. לא כל האיגרת נמצאת כאן, מדבר פה על שני נושאים, אחד לא נמצא כאן, השני נמצא כאן איתנו, זה נוגע לפרק שלנו. הנושא השני בתוך האיגרת, הסיבה, הסוג השני, סוג א', אנחנו לא מתייחסים אליו כאן, אבל נקרא את האיגרת. והוא מה שמצינו באיגרת רבי ישראל סלנטר זצ"ל, וזה לשונו. אכן רבה רעת האדם בארץ. מה לעשות? אנשים, הבורא עולם ככה ברא, רבה רעת האדם בארץ, אבל אדם צריך לתקן את זה, לא להישאר עם זה. צריך לעבוד על זה, להתקדם. אומר לנו רבי ישראל סלנטר, אין דורש בצדק, אין מי שמחפש, מבקש את השלמות, ואין משכיל בירת השם. איפה אנשים שיש להם שכל, יש להם הכרות גבוהות, יודעים דברים ומחפשים להתקדם בעבודת השם, ביראת השם. מה צריך? לקבוע עיתים סדורות. אין אנשים שקובעים זמנים מסודרים, עיתים קבועים. למה? בעמל היראה. חשבון נפש. איך אני מתקדם ביראת שמיים? איפה אני נכשל? מה יכול לחזק אותי? מה יכול לקדם אותי? איך היו הפעולות שלי היום? מה אני הולך לעשות מחר? כל הדברים האלה. לדלות מתבונה מהאמונה הנחבאת ומסותרת במחבוי הלב. להרחיבה ולסעדה. זאת אומרת, מה אנחנו בשביל מה צריכים לעשות חשבון נפש? זמנים קבועים? להוציא מתוך התבונה של האדם. האדם יש לו תבונה. ויש לו אמונה פנימית לכל יהודי. אין דבר כזה יהודי בלי אמונה. אז יש לו את האמונה הנכבד. הוא מסותרת, כמו שבתניה מביא שם אהבה מסותרת, אז יש גם אמונה שמסותרת שכל יהודי הוא מאמין בשם. רק מה זה מסתתר במחבוי הלב, זה לא, הוא לא חי לפי זה, זה לא יוצא החוצה תמיד. זה בפנים, זה קיים, כל אחד אומר אני מאמין, נכון. אבל השאלה אם אתה חי על פי האמונה הזאת. אבל צריך להרחיב את האמונה, להגדיל אותה, לתת לה כוח, לתת לה תוקף. ועוז לשים המשרה על שכמה, לחזק את האמונה, לתת לה עוצמה וכוח, שכל החיים שלי יהיו מיוסדים על האמונה, על האמונה יכולה לסחוב על עצמה את כל עבודת השם של האדם ואת כל חייה על האדם הזה במשך שנות חיותו פה כאן בעולם הזה, הכל יכול להעביר טוב מאוד עם האמונה, אז לשים את הכל על האמונה. אז צריך לשים הרבה התבוננות, הרבה חשבון נפש, למשול על האיברים, לבל יפרצו גדרה וכתורה יעשו, שהאיברים שלנו לא יפעלו פעולות שהן נגד האמונה, שזה מדפוך, מראה כפירה, מראה חוסר ביטחון וכו', וכתורה יעשו, כמו שהתורה דורשת, לחיות באמונה, כן? הוא ראה אמונה שאדם צריך לראות כאן בעולם הזה, את עצמו ואת המידות שלו, את בני ביתו, ואת הסובבים אותו על פי האמונה.
אז כל זה צריך לחזק את האמונה על ידי חשבון נפש, לתת לה כוח ועוצמה, לסעוד אותה, לתמוך בה, ולתת עליה את כל התפקיד שהיא תנהל את האדם בעולם הזה ולא דברים אחרים. זה הסוג השני. אומר הרבי ישראל סלנטר, הדבר הזה שדיברנו עליו עכשיו, דוגמת זה הדבר מצאנו בענייני העולם, אדם כן נוהג כך בענייני העולם. למה הוא לא עושה כך בעניינים רוחניים? זו השאלה כאן. אבל בענייני העולם הזה אדם כן עושה. למה? אין איש שצרות מרחפות ממול פניו, אשר לא ייקח לו עת לחשוב מחשבות להינצל מהן. אדם יש לו חוב באיזה משרד ממשלתי, או מישהו שרודף אחריו, או מישהו רוצה להזיק אותו, או לצער אותו. אדם יושב, עושה חשבון נפש, איך אני ניצל ממנו? האם זה בדורון? האם זה במתנות? האם זה בתפילה? או האם זה בהשתדלות? כמה מכל דבר? וכו' וכו'. אדם עושה את החשבון נפש, הולך מתייעץ עם בעלי מקצוע שמבינים בתחומים האלה, או עם חברים, יועצים וכו'. מה קרה כאן שזה לא מתבצע? בחיזוק האמונה, לחיות על פי האמונה, שהאיברים יפעלו על פי האמונה, לעשות חשבון נפש, למה זה לא? למה כאן האדם לא משקיע, כמו שהוא משקיע? הרי האדם, העולם הזה, האדם עובר מלא צרות, מלא צרות העולם הזה, יש הרבה קשיים, יש הרבה ניסיונות, ואפשר לעבור אותם בקלות עם האמונה, אז למה האדם לא עושה את זה? אילי זאת, ומה כאן? גם אין תאווה סיבתה. אין גם איזה סיבה שיש איזה תאווה לאדם שלא להתחזק באמונה, איזה תאווה שלא לעשות חשבון נפש, אז לא מובן. פליה היא העבירה הזאת, שאדם לא מקדיש זמן לקבוע עדים לזה. זה פלא עצום, מאיפה זה מגיע? הרי אין יצר הרע, אין תאווה לזה. יצר רע יש, אבל תאווה אין. מילא אדם אוכל נבלות רפואות, אז יש תאווה. אבל למה אין תאווה? אין תאווה לא לעשות חשבון נפש. אין תאווה כזאת. פליה היא העבירה הזאת, של חוסר זמן, לקבוע עיתים. וזה שמה פלאי, זה פלא עצום, זה פלא מדוע אדם לא עושה, הוא פועל כך. מה הפלא? למה אדם לא לבלי שום על לב להתבונן בעירת השם ומוסר עונשו? לשים לב. לשים קצת לב, מה קורה? מה זה עירת השם? ומה העונשים? מה המוסר שצריך לקחת? להתייסר על ידי העונש, מוסר עונשו, שאדם לוקח מוסר על ידי העונשים שיש אם אדם לא חי כך. עבירות כאלו לא יוכל להיות מסוג הראשון שכתוב באיגרת לפני זה, זה לא הנושא שלנו היום. יען אין די בהתאווה להיות סיבתן. פה אין תאווה. בסוג הראשון היה מה שדיבר עם ישראל סלנטר, שם היה תאווה. אז אתה מה מדבר על תאוות. אבל פה אין, לא שייך תאווה שמונעת את החשבון נפש. רק אין מרוחניות התומעה. אז מה הסיבה? יש האדם הזה כנראה, יש לו תומעה רוחנית עליו, שמונעת ממנו את החשבון נפש הזה. המלפפת את האדם להחתיו, עד כאן לשונו של רבי ישראל סלנטר. למה האדם לא עושה חשבון נפש? למה לא משקיע זמן? כמו שמשקיע בזמן להינצל מצרות בענייני העולם הזה, ברוחניות הוא לא משקיע זמן, בגלל תומעה שמסובבת אותו. עד כאן לשונו. הרי לנו מזה, מסקנה, מה שצריכים לקחת מהאיגרת הזאת, שהביט על האדם שאינו מבקש במנשו, אדם שלא מתבונן, איך אני חוזר לקדוש ברוך הוא, איך אני מתעלה בעבודת השם. זה כמו, מסתכלים עליו כמו על איש שצרותיו מרחפות לו ממול פניו, יש לו צרות בענייני העולם הזה, והאדם ההוא לא ייקח ולא ייקח לו עת להתבונן, לא ישים לו, לא, יש לך צרות, אתה יכול ללכת להתייעץ, אתה יכול למלט, אתה יכול לעשות חשבון, איך אתה ניצל מהם, אתה לא עושה. אותו דבר דומה אדם שיכול לשוב לקדוש ברוך הוא, להתעלות בעבודת השם, והוא לא משקיע בזה זמן. נעבור לקטע הבא. כי אמנם בכל ענייני העולם, כל אחד לוחם בעד קיומו, ככה זה בעולם שלנו. הכל זה, כולם נלחמים בשביל לחיות, מלחמת הישרדות קוראים לזה. תראו את כל בעלי החיים בעולם, אומר לנו הרב, מן הזבוב הקטן עד הפיל הגדול, ומן החוטב עצים עד השליט התקיף. זבוב קטן, יתוש. ובעלי חיים גדולים כמו פילים, לא יודע, ג'ירפות, קרנפים, היפופוטמים, כולם. כולם רק מחפשים לשרוד, לחיות, לדאוג לעולם, לחיי העולם הזה. כולם נלחמים בשביל החיים שלהם.
וגם בעניין, גם בני אדם, מהבן אדם הפשוט שהוא חוטב אצלך, עד שואב ממך, עד התקי, שליט התקיף, המלך וכו', גם הם, אצלם יש מלחמת הישרדות, מלחמה לחיות. כל אחד במה שהוא מדמיין שזה חיים. כולם יגיעים כל ימיהם רק בעד קיומם. כמה לוחם האדם, וכאן מגיעים לענייני מידות, כמה לוחם האדם בעד קיום הכבוד שלו, כמה לוחם כדי שלא יזלזלו בו ויכבדו אותו, וכמה זה אדם משקיע כוחות וכסף וזמן, עד כי אינו, עד כי יד, יש פה, אני חושב, יש פה, יש לי פה זה, מילים מיותרות. עד כי אינו מוותר בזה כחוט השערה. וואי וואי, לא מוכן לוותר. כי הוא זה. אפילו חוט השערה לא מוכן לוותר. מה שפגעו בו, או שלא כיבדו אותו. איי איי איי. הוא מדגדג בזה דגדוג גדול. הלוואי עלינו נדגדג במצוות. כמו שאנחנו מדגדגים, הוא אמר מילה כזאת, מילה יותר, מילה פה לא אמר ככה, לא אמר ככה. לא ישב, לא קם, לא זז בשבילי. ומה אנו רואים בחיי השלמות? המדגדג בזה דגדוג גדול. ומה לעומת זה, מה אנחנו רואים בחיי השלמות? בזה מדגדג, בכבוד, בקנאה, תאווה, שנאה, בזה מדגדג. אבל מה עם חיי השלמות? למה הוא לא מדגדג שם כך? האדם יודע שאם הוא דואג על מצב הכבוד, אדם יודע את האמת. מי שאנחנו מדברים כאן הרי בספר שלנו, מדרגת האדם, הוא לא מדבר על אנשי הרחוב. הספר נועד לאנשים שכבר לומדים תורה ומתפלפלים ולומדים ומלומדים ושומרים שבת ומשתדלים לשמור קלה כבחמורה. הספר נועד להם. אז הם יודעים שאם אדם דואג, רודף אחרי הכבוד, ולמה פגעו בי ולמה לא, ואת המידות שלו, והקנאה, והתאווה, והחמדה, הוא דואג לדברים האלה, הוא יודע מה התוצאה. הדאגה הזאת אינה תואמת להכרתו. קודם זה נגד מה שאתה יודע, הרי אתה לומד תורה, ואתה יודע שזה מנוגד, זה הרי רק יזיק לך. הכבוד, המידות, התאווה והכבוד, וכל המידות יוציאו אותך מן העולם הזה ומן העולם הבא, אתה יודע את זה בשכל, זה בהכרה. הוא מארס על ידה הסכמתו לגמרי, וזה הורס את כל מה שאתה יודע, את האמת שאתה יודע, זה מרחיק אותך מהאמת. ואף שהוא מרגיש בעצמו שבדאגתו עוד יקלקל יותר מצבו, אם הייתה הדאגה הזאת לכבוד, לקנאה, לתאווה, לשנאה, אם זה היה מועיל מלא, אבל זה הרי יודע שזה הורס לו את החיים, בין החיים הגשמיים, וכל שכן החיים הרוחניים, זה עוד יקלקל את המצב שלו. ועוד שהוא היפוך הבנתו, זה גם הפוך, לא רק זה לא, זה מעבר לגמרי, הפוך ממה שאדם יודע, שכל עניין המידות אין להם שום בית אחיזה בשכל. המידות מבחינה הגיונית, שכלית, אפילו תיקחו גוי, אבל גוי שמוכן לחשוב, זה טוב לרדוף אחרי הכבוד, טוב לרדוף אחרי קנאה, שנאה, זה טוב, אפילו גוי נורמלי, אם יש גוי, חסידי אומות העולם, בוא נגיד, שהוא מחפש את האמת, מאמין בשם, שומר שבע מצוות בני נוח, הוא בן אדם אמיתי, גם הוא יבין שזה נגד השכל. כל שכן אנחנו, שיש לנו תורה, ואנחנו מבינים שאין לזה אחיזה, זה אין מה לתפוס, זה לא שכלי, זה לא הגיוני, שאתה רודף כבוד, אתה רתי מסכן, ואתה תחפש לקנות בבן אדם, או לסנוע אותו, וכו'. אלא כל אחד ההיגיון אומר שהוא מקור מושחת ומעיין נרפש, זה ביוב, זה לא מים נקיים, זה לא מעיין טהור. בכל זאת, כאשר טיפול בנפשו דחיקת מה, כי זה ייפול עליו הנושא הזה, קצת פגעו בו, הכבוד עכשיו מדבר, הקנאה, התאווה, השנאה, החמדה, כשמתחיל לדחוק אותו, להלחיץ אותו קצת, כופף קומתו, מיד הבן אדם מתכופף, כמו עבד שמתכופף לרבו, הוא מזקיק נפשו להרחיק הדחיקה ודואג, אז מיד הוא נכנס לפעולה, מה אני עושה, הוא מתכופף, מה אני צריך לפעול בשביל להשיג את הכבוד המדומה שהלך לי עכשיו, או שפגעו בי, או שלמישהו יש משהו שאין לי, או מישהו עשה לי משהו, אני שונא אותו, אני מקנה בו, אני רוצה מה שיש לו וכו', מיד אדם מתחיל לדאוג, מה קרה, מיד מתכופף, מה קרה? מפני מה, קטע הבא,
מפני מה אינו יוצא אז ממלחמה חזקה בעד קיום הכרתו? הרי אתה יודע זה, זה אתה יודע X, זה התורה, זה האמת, זה המידות, ככה הם הורסות, הם פוגעות בך ובמשפחתך ובאשתך, בילדים, בנכדים, בכל הסובים, הם פוגע בך בעולם הזה ובעולם הבא. למה אתה לא יוצא לקרב? אם היה גנב שודד כזה שהיה בא לפגוע בך ובאשתך ובילדים ובנכדים ובאחים ההורים, היית יוצא למלחמה נגדו? למה כאן אתה לא יוצא למלחמה? מדוע עוזב נפשו לאבדון ואינו שם לב? לא קרה כלום, עובר הלאה, לא יצא לקרב. האדם יודע שאם יוותר כחוט השיער האחת לדבר מדברי הווי, אז נגורר לו הדבר הזה שורה שלמה של שטות. אתה יודע את האמת, בפרט שלמדת פה בספר שחוט השיער, אין דבר כזה, כבר אנחנו יודעים שהיצרה לא בא להכשיל את האדם ישר בהר גדול, אלא בדברים קטנים, חוט השמה בכך, פתח כשר, אני רוצה להיכנס, באיזשהו מחפש את זה, איזה חריץ להיכנס לאדם. אבל האדם הוא שומר הכל, אז היצרה לא יכול, הוא מתחיל עם הדברים הקשרים, אבל הוא מחפש איך להיכנס. אתה יודע את זה, שאם הוא ייכנס בדבר אחד, תגיד לו, רק פה, רק כאן, רק דבר קטן, רק פגעו בי, לא כיבדו אותי, לא, רק בשביל לכבוד התורה, פתח כשר, אני תלמיד חכם, אני אדם ירא שמיים, אסור לתת שזה יקרה, זה ביזיון התורה, ביזיון ירא שמיים. תחשוב טוב, האם זה באמת נובע מדאגה לתורה, או דאגה לכבוד שלך, מה שפגעו בך? אבל אם זה אישי, ואתה גם, אתה לא יודע שזה אם זה אישי, אז מה זה עושה? זה לא שאתה רק עכשיו דואג לכבוד וזה נגמר הסיפור, לא. זה גורר הדבר הזה אחוריו, זה שרשרת של שטויות, של נפילות, עוד, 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 ליפול עוד בתוך הרע. ועושה בו התעוררות גדולה בכל ענייני טבעו, וזה מעורר את כל הטבעים הרעים, כולם מתחילים לפעול. הרי כל המערכות בגוף, בין בגשמי וגן ברוחני, זה מערכות קשורות זו בזו. להבדיל, אנחנו אומרים תמיד, אדם שירפא את עצמו ממחלה אחת, באוטומט, הגוף הרי קשור זה לזה, גם מערכות אחרות יהיה בהם שיפור. אותו דבר במידות, וזה מה שעשה אליעזר עבד אברהם, בדק רק את רבקה אמנו רק בחסד. למה? כי אם היא שלמה בחסד, ודאי שגם שאר מערכות הם בשלמות. ראינו את זה, אז מדרגת האדם אמר לנו את זה. וגורם לו מהפכה גדולה בשכלו המזוקק. השכל שלך נקי היה. יודע את ההכרה ברורה, מה זה לימוד תורה, מה זה תיקון המידות, מה זה בירור המידות, מה זה כל נגיעה קלה, מה זה רדיבה אחרי הכבוד, איך זה מוציא מן העולם, השנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, אתה יודע את זה. אבל ברגע שאתה לא נלחם ומוותר ליצר רע בקטנה, מה שנקרא בחוט השערה, אז זה פוגע בכל מה שאתה יודע, גם בשכל זה פוגע. מפני מה אינו לוחם אז עם הוותרנות שלו? הוא מוותר ליצר רע. למה אתה לא נלחם על זה שאתה ותרן עכשיו? יבוא מישהו ירצה לרצוח, לגנוב, אתה תוותר לו? מדוע פה אתה לא נלחם? מדוע מאבד רוחו ושכלו וכוחו? איפה הרוח, הרוח החיות שלו, הנשמה שלו, השכל שלו, איפה הכוחות הגשמיים, הרוחניים, מה פתאום? בעת יפתנו החוט השערה, זה חוט שערה דק, של יצר, אתה כבר עושה מפיל אותך חוט השערה? ככה שוברים אותו. אפשר גם בלבש חוט שערה שאפשר בפה, אתה שובר את החוט, אתה קורא עכביש, אתה עושה ככה, אתה קורא אותם. ואתה אין לך כוח, כולך כזה ענק, גוף ענק, נשמה גבוהה, יהודי, יש לך הכרה, יש לך ידיעות בתורה, אווירת שמיים ותפילות, אתה לא יכול לעשות ליצר רע? הוא חוסה הכל חוט קטן, אתה יכול לקרוא אותו בקלות. אם אתה תיתן לו להמשיך, אז הוא יהיה הר, לא תוכל אז ללחם איתו. הלא בזה שאתה מוותר על הקטנה, יערוס כל מעלתו, כל הדרגות שלך שקנית בעבודת השם שלך, הכל ייפול. וקיום חינוך המידות שלך, גם מה שחינכת את עצמך למידות טובות, גם זה יהיה הרס. מדוע לא יחוס על זה? למה אתה לא מרחם על זה? עדיין אנחנו בשלב של השאלות. האדם יודע, אנחנו בקטע הבא, אשר אם מתנהג בדרך שררה והקפדה, מחפש שררה, אני מחליט פה, מי כאן? אני. אני ככה יושב, זה? מה זה? למה לא עשו מה שביקשתי? למה זה פה? למה זה שמה? למה הזיזו את זה? למה לא עשו את זה? ביקשתי ממך אתמול, ביקשתי ממך אתמול, וכו'.
והוא מקפיד וקפדן וכועס וכו', וכבוד, אז הוא מושלל מן העונג בעולם הזה. מישהו עושה מתנהג ככה, כמו שהצגנו עכשיו, זה אדם מאושר, זה אדם מסכן, אדם שלא טוב לו, כל הזמן, שם ירחם, מה יהיה איתו בגיל מוקדם יחסית, הלב שלו כבר עייף, כמה יכול, עם עצבים ומתחים וזה. הכל מתקלקל, גם הסוכר, גם הלחץ דם, גם הקולוסטרול, הכל יצרו יהיה, בעיות לב, בעיות מוח, הכל. שם ירחם, שם ישמור ויציל. כמה אין לו עונג, לא בעולם הזה, ומן השלמות האמיתי, אין לו גם את העונג, אין לו גם את השלמות בעבודת השם. מדוע התרגז כשאומרו לו דבר לא כפי רצון? למה מתרגז? כי לא אומרים דבר שאתה לא אוהב לשמוע. הלו, אם ילחום בעד כבודו, אתה הולך ללחם בשביל הכבוד. אמרו דבר שאני לא אוהב לשמוע. אז מה, אסור לשני להביע דעתו? לא, הוא יודע שאני לא אוהב לשמוע את זה. שאני מתרגז, אני כועס, איך הוא אמר את זה? זה יגרום לו רע לנפשו. אתה מזיק לעצמך, למי אתה מזיק? לא, לעצמך. אתה הופך להיות חולה בגוף וברוח ובנשאר ברוחניות. ואין לו שום יסוד אמיתי שיכול לעמוד עליו. מה, יש לך איזה יסוד אמיתי על פי התורה, שעל הכבוד הזה צריך ללחם? יש לך משהו לבסס את עצמך? על ההתנהגות שלך היא מבוססת על משהו, יסוד חזק ואמיתי? ומפני מה אינו לוחם בעד חשבונות כאלה? למה אתה לא נלחם בשביל הדבר הזה? החשבונות האלה, שהמידות האלה הורסים לך את החיים, הופכים אותך לחולה, אתה לא מאושר לו בעולם הזה, ולא יהיה לך עולה חלק בעולם הבא. למה על זה אתה לא נלחם? מדוע עומד על מידותיו? מדוע ממשיך להחזיק בקרנות המזבח, כמו שמחזיקים, מחזיק במידות המושחתות, מחזיק בדעות שלו, ואינו רוצה לוותר על לוותרן? למה הוא לא מוכן לוותר עליהם? זה החיים, הוא הורס את החיים שלו ולא מוותר על זה. איך זה יכול להיות? נתקדם עם זה בסייעתא דשמיא, בחלק ב'. ניפגש, כל טוב.